שלום לכם. הומואפתיה היא שיטת טיפול רפואית שבה בעקבות לקיחה של תרופה הומואפתית, כוחות המרפא שנמצאים בנו, בחיות, מתעוררים, מתחזקים וגורמים לתהליכי הבראה וריפוי של הגוף והנפש. מהי התרופה ההומואפתית? איך מכינים אותה? אני מזמין אתכם להיכנס איתי ולראות את המעבדה של בית מרקחת נאות שושנים. ראינו איך מכינים את התרופות ההומואפתיות. לוקחים חומרים שונים מעולם הטבע, ממצים אותם, מדללים אותם, מנערים אותם, ובסופו של דבר שופכים אותם על גרגירי סוכר. התרופות ההומואפתיות שאני משתמש בהן, אין בהן חומר כימי פעיל. מה יש בהן? מהו הדבר ההומואפתי שעובד? איך זה עובד? אלה שאלות שעולם המדע עוד לא מצא להן תשובה. דבר אחד בטוח, הן עובדות.